השתבח שמו לעד. זהו? שלום רבותיי. שבוע שעבר דיברנו על שלום בית, היום נדבר על בן אדם לחברו. מצווה רודפת מצווה. קודם כל, תודה רבה לבורא העולם, תודה לרבנו הקדוש, תודה למורי ורבי, שכל מה שיש לי זה ממנו, תודה לנפתלי, לרבי נפתלי על ההזדמנות הזאת. טוב, החיים הטובים. היום השיעור לקוח מחוברת של הרב, שנקראת תחייך לעולם. אפשר להשיג את החוברת הזאת במספר טלפון 0522-240696. זה מספר שאתה כבר אפשר להשיג את כל הספרים של הרב שלום ארוש. טוב, כולם מחפשים את החיים הטובים. מה אנשים מחפשים בעולם הזה? שיהיה להם טוב, שיהיה להם כיף, שיהיה להם חיים, כאילו חיים מחייכים, חיים זורמים. אבל מה? חיים הטובים, העולם שלנו מתנהג מידה כנגד מידה. מה שאתה עושה, עושים לך. אם אתה טוב לאנשים אחרים, אז טובים אליך. זאת אומרת, דרך הנקודה הזאת של מידה כנגד מידה, רואים שכדי, אם אתה רוצה שהחיים שלך יזרמו, אתה צריך קודם כל להיות טוב עם אנשים אחרים. ואם אתה טוב עם אנשים אחרים, החיים יחייכו אליך. אחד הגאונים נזף בתלמידו שהיה, כאילו שהיה בור מזיק, הוא אמר לו שאתה בור מזיק בשעות הרבים. אותו תלמיד לא הבין למה, מה קרה? אמר לו, אתה הולך עם פנים חמורות סבר. אם אתה הולך ככה עם הפנים האלה, זה בור מזיק, לך תדע מה אתה עושה לאנשים. תלך עם חיוך, כמה חשוב. כאילו כמו שכתוב, רוע הפנים, כאילו מכל יגוף, כאילו מכל ינפש. אדם צריך להאיר פנים, אתה לא יודע איזה אפקט יש לחיוך שלך. אתה מחייך למישהו עכשיו, בזכותך, זה הולך הביתה, הוא מחייך לאשתו, אשתו מחייכת לילדים. אתה לא יודע איזה מעגל יש לחיוך שלך, איזה כוח עצום יש לחיוך שלך. מי שיתנהך ככה, הוא יחייך לעולם, יראה בן אדם, שבן אדם חדש נכנס לכולל, נכנס לעבודה, בן אדם חדש שהוא לא מכיר, הוא יקבל את הפנים שלו בחיוך, ויקדים לו שלום. מי שיתנהג ככה, הכל יאיר לו פנים, ברוחניות, בגשמיות, הכל ייפתח לו. כלומר, הרב חיוך זה חי כבב. מי שיחייך, הוא יחיה את כל ההוויה. אם אנחנו נחייך, המידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא יחייך אלינו. וכתוב בליקוטי המוהר"ן, תורה קופה אין בית, כאשר השם יתברך, מראה פנים שוחקות, אז הוא טובה לעולם. מסופר בגמרא, אליהו הנביא נגלה לרבי יוחנן בן ברוקה, בשוק עומד אדם, כמקום שיש בו הרבה אנשים. ושאל אותו רבי ברוקה, מי מכל אלה בני בן העולם הבא? אמר לו אליהו הנביא, אף אחד. פתאום מהו שתיים רצים, אמר לו אליהו הנביא, אלה בני העולם הבא. רץ אחריהם רבי ברוקה, שאל אותם, מה מעשיכם? אמרו לו, אנשים שמחים אנחנו, וקיבלנו על עצמנו שמח אנשים. רואים מזה את הכוח שיש לה, את הכוח שיש לחיוך של הבן אדם, הכוח שיש בן אדם שמחית לשמח לעולם, העולם מחייך לו חזר. קדוש ברוך הוא מחייך לו חזר. מי שטוב עם הבריאות, טוב לו. חשוב שאדם ידע למנוע צער מהבריאות. שקודם כל שהוא מקדים שלום לכל אדם, כתוב בהלכה שלו, אדם שלו, אדם שנותנים לו שלום ולא מחזיר שלום, זה גזל. אז זה גזל. אפילו שאדם שנטל ידיים והולך לאכול לחם, אפילו בזמן הזה אם אדם אומר לו שלום, מותר לו לענות שלום, כך כתוב בהלכה.
הגיע לרב שלא התחף, הרביל הזה בלייבוביץ', ראש על המדבר צדיקים נסתרים בדור הקודם, היה מקפיד שמישהו היו, כשמישהו היה מגיע לבודה דוחף, היה מקפיד על זה, היה מקפיד על זה, שמגיעים לציון של צדיק, עם דחוס, התפללו מרחוק, ככה אומר הרב, אתה מגיע למירון, אתה התפלל מרחוק, בכל הארבע בשמעון נמצא. כללו של דבר צריך להיות רך כמו קנה, תלה, ללכת לאיפה שהרוח הולכת, כי התורה שורה רק במקום שיש ענבה. אין התורה מתקיימת אלא במי שרוחו נמוכה עליו. בכל פעם שאדם זוכה לכבד את הבריות, יורד לעולם שפע גדול, והשפע הזה מכפר על המעשים שהוא עצמו עשה. כתוב בפרקי אבות, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. זאת אומרת, הדבר, זה משפט מפחיד. כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. כי הרי למה ירדנו לעולם? כמו שאמרנו פה בשיעורים קודמים, למה ירדנו לעולם? בשביל מצוות שבין אדם למקום? בשביל מצוות שבין אדם לחברו? כמו שמשה רבנו במתן תורה, טען למלאכים. אתם יכולים לקיים, יש לכם גזל, יש לכם, שייך לכם לא תרצח, לא שייך לכם לא תרצח, לכן התורה צריכה להגיע אלינו. אדם יורד לעולם בשביל לקיים מצוות בין אדם לחברו, זה עיקר, זה עיקר התכלית. ולכן כל שרוח המקום נוחה ממנו, כל שרוח הבריאות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. כתוב שברוך הוא בודק אותך, איך הוא בודק אותך? לפי האנשים, האנשים שמחים ממך, טוב לאנשים ששמחה, טוב לאנשים ששמחה, גם לקדוש ברוך הוא טוב ממך. הוא עדיין צריך כל הזמן לחשוב על הבריאות, מה הם צריכים? רבנו כותב בליקוטי מורן תורה, צריך כל אדם לראות את עצמו כאילו הוא אחראי לתיקון העולם. אצלנו בכולל יש כאילו גמח שקיות, גמח מתנים, גמח תרופות. כל אחד חושב, איך אני יכול להועיל איפה שאני נמצא בו? איך אני יכול להועיל? ולכן אדם צריך גם להתפלל על העולם. שכל הזמן יש... שיראה למעלות הצלחה העולם. לאדם שמתפלל על העולם, העולם אוהב אותו. העולם אוהב אותו, ואף אחד לא יקפיד עליו. אף אחד לא יקפיד עליו, כי כולם אוהבים אותו, כי מתפלל על העולם. כל שכן, לכל שכן, בתקופה הזאת, כמה עם ישראל צריך תפילות. הוא אדם צריך לקבל על עצמו החלטה, שהוא מוכן לסבול הכל, בלבד שלא יצער שום אדם. שלא יעבור דרכו שום צער. מעל החזוני שהיה אומר, מה דרגת C שבן אדם יכול להגיע אליה? לעבור את ה-70 שנה, כאילו, לעבור את ה-70 שנה האלה, בלי לפגוע בשום אדם, כמו שמסופר על רבי שלמה זלמן אוירבך, שכידוע, אשתו נפטרה, והוא אמר, בהלוויה הוא אמר, כאילו, אמרו לו, תגיד סליחה, הוא אמר, אין לי מה לבקש סליחה, לא פגעתי בה מעולם, לכן הוא היה רבי שלמה זלמן אוירבך, בגלל שהוא עבר חיים שלמים בלי לפגוע בה, לכן הוא היה רבי שלמה זלמן אוירבך. בראש ובראשונה, איפה רואים את הפקיעות? איפה המבחן של בן אדם? המבחן של בן אדם העיקרי, כמו ש... מורנו ורבינו הרב ארוש תמיד מלמד אותנו, המבחן העיקרי זה בבית, עם האישה, עם הילדים. גבר שרואה שהוא לא מצליח שמח את אשתו, שיש טקלים, שיש סבים, שילמד, גן השלום. אישה שרואה שהיא לא מצליחה, שיש טקלים עם בעלה, שתלמד חוכמות נשים. וזוג שרואה שהם לא מצליחים מהילדים, שקשה להם, שכל הזמן מצערים את הילדים, אסור לצער את הילדים. אסור בשם חינוך, אנשים מצערים את הילדים שלהם בשם חינוך. אסור לגרום שום צער לילדים בשם חינוך. שהם ידעו, חינוך באהבה. בספרים האלה הרב מסביר איך עוברים את החיים בלי לפגוע באישה, איך עוברים את החיים בלי לפגוע בילדים, איך מחנכים בלי לצער את הילדים. אסור להעיר להם, אסור להעיר לילדים בהערות. הערות האלה מחלישות עליהם, מחלישות אותם, שוברות להם את הביטחון העצמי. כתוב בחומש שמות, לא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה רבתך עליו. כתוב במחילתא, הרי דברים קל וחומר. מה האבנים שאין בהם דעת לא לרע ולא לטובה? אמר הקדוש ברוך הוא, לא תנהג בהם מנהג ביזיון. חברך, שהוא בדמותו של מי שאמר והיה עולם, בוודאי לא תנהג בו מנהג ביזיון. רואים שאפילו אבן, התורה חסה אפילו על הכבוד של אבן. כל שכן וכל שכן וכל שכן הכבוד של בן אדם. אדמו"ר מקוצב היה אומר, יש אנשים שנזרים וחרדים, הם אכילת תולעים.
אבל לא נזהם מלרדוף אנשים ולבורעם חיים, אפילו למצוא צד דמם. ובאותו משקל אמר רבי חיים מינצאנז, התורה עשה... לכל דם חיה ועוף, כל שכן דם אדם. ככה בדרך הזה ובאופן הזה לאט לאט האדם מתנתק מהרע שלו ומתחיל הלב שלו להיבנות עד שהוא רואה את עצמו כחלק מהכלל, ואז שהוא מתחיל להיות עצמו כחלק מהציבור, אז הוא ראוי לקבל את התורה, כמו שכתוב במתן תורה בשמיים. העיקר זה להיות אדם. הנועם אלימלך מסביר למה יום הכיפורים לא מחפר על מצוות שבאדם לחברו. כשאדם פוגע במישהו, נברא מלאך. הם מקטרג. והמקטרג הזה עומד בשמיים, ומקטרג עד שהבאדם הזה יפויס. שום דבר אחר לא עוזר. ולכן, אומרים, ולכן העיקר זה להיות אדם. כי המקטרג הזה מונע מכל המצוות לעלות. שום דבר לא עולה. כל עוד פגעת במישהו אחר, העבודה שלך לא עולה. אז מה זה? מה זה יעזור שתהיה לשמיים? זה לא עולה למעלה, הכל נשאר פה למטה. החזני שאני אומר, כגודל הפירוד בין ליבו לליבו של יהודי, כך נעשה פירוד בינו לבין הקדוש ברוך הוא. פחד פחדים. כגודל הפירוד בין ליבו לליבו של יהודי, כמו שהלב שלך רחוק מהלב של חבר שלך, ככה הלב שלך רחוק מבורא העולם. אם הלב שלך יתקרב לחבר שלך, הלב שלך יתקרב לבורא העולם. רבנו יונה, כי הוא כותב בפירוש שלו לאבות, באבות פרק ג' משנה י' א', אם אדם אומרים לו שאו שהוא מלבין את פניו, או שהוא מלבין פני חברו ברבים, או שיזרקו אותו לכבשן האש, אומר רבנו יונה, יפיל עצמו לכבשן האש ואל יבין פני חברו ברבים.
פחד פרדים, הרי אם הבן אדם הזה אחרי זה, הוא תיגש אליו, תגיד לו, שמע, זה בסדר שביישתי אותך, אני ביישתי אותך פשוט, כי רצו להרוג אותי, ודאי הוא יסכים. איזה בן אדם, הוא יציב את החיים שלך על ידי הבושה הזאת, ודאי הוא יסכים. ועל פי כן אסור להלבין פני חברו ברבים. איפה רואים את זה עוד בתורה הקדושה? שם מסופר על תמר קלת יהודה. לא, תמר קלת יהודה. שתמר הסכימה שיוציא אותה להישרף עם תאומים בבטנה ובלבד שלא להלבנין פני יהודה. הרי אם חס וחלילה הייתה נשרפת, איזה צער היה ליהודה. איך יהודה היה מצטער שהיא לא בישה אותו והצילה אותו מלהרוג אותה חס וחלילה חס ושלום. ואף על פי כן היא לא בישה. היא ידעה את הכלל הזה. פגעת, נפגעת, לא פוגעים, בן אדם לחברו לא פוגעים, אתה לא תעשה. לומר מורנו ורבינו רחמנא ליבא באי, ליבא ראשי תיבות, ליבא בין אדם לחברו. הקדוש ברוך הוא רוצה בין אדם לחברו, בין אדם למקום לחזור בתשובה, זה כאלה קלות, חרטה, תשובה, וידוי, אדם מבקש סליחה, בוא עולם, כך וככה עשיתי, חרטה, מתחרט על זה, נצטער על זה, סליחה, מבקש סליחה, וקבלה לעתיד, אדם קבל על עצמו שלא יחטא, זהו, נגמר, נקי, בשמיים נקי. אבל בין אדם לחברו, עד שאדם חוזר בתשובה, לא יעזור כלום. לא, עד שהוא יפייס את חברו. בין אדם לחברו צריך לפייס את חברו. הרב נתן אומר, כידוע יש בגמרא, כאילו יש פרשן על הגמרא שנקרא מר המשיף. המר המשיף יש לו פירושים קשים מאוד, יש לו קושיות עצומות. הרב נתן אומר, הרב נתן מברסלב, התלמיד של רבנו, אומר, אני יכול לתת פירוש על מר המשיף הכי קשה בש"ס. הכי קשה בש"ס, אבל אני לא יכול לתת פירוש על היהודי הפשוט ביותר. אומר הרב, בכל אדם יש יהלומים נפשיים יקרים. אתה לא יכול לדעת איזה כוח, איזה אור מתחבא בבן אדם. אפילו הקרובים אליך, אפילו אשתך, הילדים, אתה לא יכול לדעת איזה אור יש שם. ולכן אתה מעולם לא יכול לתת פירוש על יהודי. זה עיקר העבודה בעולם הזה, להרבות שלום. לרבנו הקדוש כותב בתורה כ"ז, ליקוטי מוהר"ן תורה כ"ז, כי נמשוך את כל העולם לעבודתו לעובדו שכם אחד, וכולם ישליכו אל אלי כספם. איך עושים את זה? איך מושכים את כל העולם לעבודתו? והתפללו אל השם לבד, איך עושים את הדבר הזה? זה הדבר נעשה על ידי השלום שבדור. עוד פעם, כי נמשוך את כל העולם לעבודתו לעובדו שכם אחד, וכולם ישליכו אל אלי כספם וזה עבר, והתפללו אל השם לבד. זה הדבר נעשה, איך עושים את הדבר הזה? על ידי השלום שבדור, על ידי השלום שיש בין בני אדם, הם חוקרים ומסבירים זה לזה האמת. על ידי זה משליך כל איש את שקר אלילי כספו, ומקרב עצמו לאמת. איך? על ידי השלום הם חוקרים ומסבירים זה לזה. אתה רוצה לקרב את הגאולה, אתה חייב לשמוע את הצד השני, אתה חייב לשמוע את... לא, אתה חולק עליך. בית שמי ובית הלל, למה? למה נפסקה הלכה כמו בית הלל? בשתי סיבות כותב הרב, בית הלל היו מעברים על מידותיהם, ובית הלל כל פעם שהם היו, לפני שהם היו אומרים את דעתם, הם היו קודם כל חוזרים על דברי בית שמאי, ואז הם היו אומרים את דעתם. הם היו חוקרים ומסבירים זה לזה את האמת. הם היו מכבדים את בית שמאי, וכידוע בית שמאי ובית הלל היו מתחתנים אחד עם השני. מחלוקת כזאת היא סופה להתקיים. ככה מביאים את הגאולה. כותב בעל החינוך על המצווה שלו להונות, גלונה הדברים, על המצווה שלו להונות איש את עמיתו, שלא נאמר לישראל דברים שיכאיבו או יצערו, ואין בו כוח לעזר בהם. שלא נאמר לישראל דברים שיכאיבו או יצערו, ואין בו כוח לעזר בהם, שצריך להיזהר מאוד מעונה דברים, כי יש אנשים שאכפת להם יותר מהפסד ממון מאשר עונה דברים. עדיף להם להפסיד כסף ושלא יבשו אותם. וכותב החינוך, וגם בקטנים צריך להיזהר שלא לצער אותם יותר מדי. זולתי במה שצריכים הרבה כדי שיקחו מוזר. במה שצריכים הרבה, לא סתם איזה כל דבר שנראה לך צורך לצער את הילד. אם היה צריך הרבה, אז אפשר קצת לצייר אותו. וכמו שכתוב בלקוט ראובני, עתיד הקדוש ברוך הוא לטבוע עלבון סוסים מרוכביהם.
אפילו סוס, אפילו סוס, זה חיה, שהקטע אותו יותר מדי באכזריות שלו לצורך, עתיד הקדוש ברוך הוא להתבונן את הלבון, כל שכן וכל שכן מאדם, וכל שכן וכל שכן הילד שלך. הדור של אחיו היו יוצאים למלחמה, היו יוצאים למלחמה ונוצחים, היו בעלי עבודה זרה, אבל בגלל שהם לא דיברו לשון הרע אחד לשני, היו יוצאים למלחמה ונוצחים. הדור של דוד המלך, אפילו שהיו צדיקים, היו מפסידים. כאילו, היו נופלים, לא מפסידים. כאילו, זה מה שעכשיו אומרים, יחד ננצח. אם יש יחד, אז ודאי ננצח. איזה משל שהרב נותן כדי להמחיש את העובדה, כמה חשוב השלום. כמה חשוב, הורים שיש להם ילדים פשוטים, לא חכמים במיוחד. אבל איזה שלום ואיזה אחווה יש ביניהם, ודאי איזה נחת יש להורים האלה מהילדים שלהם. אבל הורים שיש להם ילדים גאונים, חכמים, צדיקים, חכמים, אבל הם כל הזמן רבים, איזה צער יש לילדים האלה. יש שלוש דרגות בשלום. דרגה אחת זה שלום אמיתי, שלום של אמת, שהם באמת מכבדים אחד לשני. דרגה אחת, לא דרגה אמצעית, שאין שלום, אבל לפחות לא רבים אחד לשני. הדרגה השלישית זה מחלוקת. ודאי ודאי שעדיף שאדם יהיה לו שלום אמת, אבל אם אדם רואה שהוא לא מצליח להגיע לשלום אמת, וכל פעם הוא יורד לדרגה הכי נחותה שזה המחלוקת, שלפחות יעמוד בדרגה האמצעית, שלא יתווכח, שלא ידבר. הוא צריך להחזיק טובה למי שעשה לך טובה, אבל את הרעה שהוא עושה לך, זה תדע שזה מהקדוש ברוך הוא. הטוב שהחבר שלך עושה לך, זה תדע, לא זה תדע שזה מהקדוש ברוך הוא, אבל הרע שהחבר שלך עושה לך, זה תדע, סליחה, עוד פעם, טוב שהחבר שלך עושה לך, תדע שזה, תכיר לו טובה, אפילו שזה הקדוש ברוך הוא, תדע שהוא השליח ואתה חייב להכיר לו טובה, אבל הרע שהוא עושה לך, תדע שזה לא הוא. ומביא הרב בחוברת שתי דרכים להבין את זה. קודם כל, יכול להיות שזה חשבון מגלגול קודם, יכול להיות שבגעת בו בגלגול קודם, ועכשיו הצער הזה שהוא עושה לך, זה כנגד מה שעשית לו בגלגול קודם. הקדוש ברוך הוא עשר דרכו, כדי לתקן לך את מה שעשית בגלגול קודם. עוד איך להבין את זה, שהקדוש ברוך הוא, על המעשים שלך, הקדוש ברוך הוא משתמש בו כמקל, כמקל. הקדוש ברוך הוא נתן לו רצון להזיק לך, כי אתה חייב. ויש לו בחירה חופשית. אם הוא היה מתגבר על הבחירה ובוחר לא לעשות את לא לממש את הרצון הזה שהקדוש ברוך הוא נתן מן בו, אז בגלל שאתה מגיע לך, הקדוש ברוך הוא היה עושה דרך אדם אחר. אבל המקל הזה חייב לקוט אותך, לא חשוב דרכו או דרך מישהו אחר. לא אדם שמתבונן בדברים האלה, יכול לראות, יכול להגיע לשיא הדרגות, דרגה של ברוגז לכם נזכור, שאם אדם מבזה אותו, משפיל אותו, הוא ירחם על הבן אדם, כי הוא יזכור, תראה את הבן אדם הזה, הוא מקל של הקדוש ברוך הוא, איזה מסכן הבן אדם הזה. במקום שהקדוש ברוך הוא יגלגל דרכו זכויות ומצוות ודברים, תראה מה הקדוש ברוך הוא מגלגל דרכו צער, איזה מסכן, איזה רחמים צריכים אותו עליו. לא רק שלא להחזיר לו ולבזות אותו, אלא ההפך, לרחם עליו, תראה איזה מסכן שהקדוש ברוך הוא מגלגל על ידו כזה, כאילו גאה לחובות. עיקר הגלות, ויש שתי מימות שאיתם נסיים את השיעור הזה, ובזאת השם יתברך, עיקר הגלות, לא כותב רבנו, אינו אלא בשביל חסון אמונה, וזה מתחבר טוב טוב עם מימה של חז"ל, וחז"ל אמרו, בגלל שנאת חינם, שהגלות היא בגלל שנאת חינם, איך זה מתחבר טוב? כי אומר הרב, אי אפשר להגיע לאהבת חינם, אלא רק על ידי אמונה, רק אמונה יכולה להביא אותך לאהבת חינם. כמו שאנחנו אומרים בעננו שבח, וידעת היום והשבועת לבביך, כי השם הוא האלוקים מנות. שלב ראשון זה וידעת היום, תלמד ספרי צדיקים, תלמד את הספרים של הצדיקים, שמלמדים אמונה. השלב השני זה והשבועת לבביך, תתפלל על זה, תתפלל על אמונה. אם קיימת את השלב הראשון ואת השלב השני, וידעת היום והשבועת, אז תדע כי השם הוא האלוקים. יש לי עוד זמן, הוא מחכה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.